האייטם הראשון שלנו יהיה על ההפגנה. חגי, תשנה את הסדר, תכניס את ה... יש איזה הפגנה בתל אביב היום, תכניס את ההפגנה. בוא נראה. אוקיי, זה צילום עכשיו. אני רואה שחוץ מדגלי אש"ף הביאו גם כמה דגלי ישראל שם, שזה יפה. מוטי קסטל, שומע אותנו? כתבנו שם בשטח, תכף מסתובב שם, תכף אנחנו נשמע ממנו. זה אני, מהגורמים האחרונים שדיברתי, זה עלה ב-10 דקות מ-20,000 ל-80,000, אבל בסדר, כמה זה 80,000? 2 מנדטים, 2.5 מנדטים, שזה דבר יפה. אז אתה צריך גם להבין, פה נעשה במשך שבוע בילדאפ כזה להפגנה הזאת, בתקשורת, תקשורת השמאל, שזה דבר, לא ראיתי כזה דבר שנים. היו הפגנות של הימין, היו הפגנות בכיכר הזאת, נגד הממשלת השינוי וכל... שום דבר, כלום! אין תמונות, אין שידורים חיים, אין כלום! הפגנה אחת של השמאל, ישר עם זה. זימרי, בבקשה. תודה. ג'וש! זהו, אתה יודע מה הכי מצחיק אותי? היום נזכרתי. מה ההפגנה הכי גדולה שהייתה לימין? אתם זוכרים? בתקופת הממשלה, מה ההפגנה הכי גדולה? הייתה צעידה לחומש. אוקיי? היו צעידה של 20,000 איש שעלו לחומש אחרי הרצח של יהודה דימנטמן, זיכרונו לברכה. בדיוק לפני שנה, שנה ושבוע. עכשיו, אני זוכר מה קרה פה בשבוע שלפני ההליכה לחומש. כל התקשורת הייתה מסכנים כוחות צה"ל, עלולים לסכן חיים של אנשים, עלולים זה, ופתאום נזכרתי, אבל זה לא מה שרציתי להגיד. אני רק רוצה להגיד שאני מעריך... כל זה לא מה שרציתי להגיד? לא, זה רק להראות את ההבדל התקשורתי. אני רוצה להגיד... אז בוא תגיד מה שרציתי להגיד. אני מעריך כל אחד שיצא להפגין. זה בסדר, מותר להם לצאת להפגין. אני מעריך גם את הספירה, מעריך את ה-50, מעריך את ה-80, מעריך את ה-100. אני רק לא מבין מחנה שמתלהב, לא רוצה עוד להגיד מילים גסות, מכל מספר, ועכשיו תגיד לו 100,000, הוא מתרגש מזה. אבל לא מעניין אותו ששני מיליון, 300,000+ ימנים יצאו ובחרו בזה. מספר הרבה יותר גדול מכל 100, 120, 150 אלף שתביאו לכיכר, יצאו ובחרו בזה. לא, ולכל מי שאומר לנו, רגע. מה זה הבחירות הזאת? בוא נתחלף, אנחנו נחזור לשלטון ואתם תהיו בכיכר, נדווח עליכם. לא יקרה, אנחנו נשאר בשלטון ואנחנו נממש את זה, ולכל מי שאומר שלא ידענו מה בחרנו, אני מזכיר לכם, יריב לוין, האיש שלא נבחר בגלל ניסיונו הצבאי, כן? יצא מקום ראשון בפריימריז של הליכוד, ראשון. האיש הזה שכל האג'נדה שלו הייתה משפטית. יצא בפריימריז של מפלגת השלטון ראשון. ידענו שזה מה שיגיע, ואת זה אנחנו רוצים. לא, זה טיעון. דבר בבקשה. הטיעון האחרון, מה שזימרי אומר, על זה שפתאום יש טענות, אבל מה, לא אמרתם לפני הבחירות שזאת הרפורמה של לוין? לא, הם לא ישבו פה בפאנל, לא ישבו בפאנל, מיקי זוהר, וגלי דיסטל, וראש הממשלה נתניהו, וכל ישבו פה ואמרו, קודם כל רפורמה משפטית. סליחה שקטעתי אותך, בבקשה, ג'וש, כן. אז איך ג'וש הפך להיות הכוכב של התוכנית? חבר שלו שם בצוות. חבר שלו שם בצוות. רגע, סליחה, הם הזכירו עוד מישהו שם במערכון. נכון. כן, בבקשה. נו, תראו מה ג'וש עשה עכשיו. אבל הטיעון הזה, שלא ידענו לפני זה מה הם הולכים לעשות, זה טיעון באמת, הוא אחד הטיעונים החלשים ביותר, אם מותר לי לקחת את המונח חלש מהקומפיין של יאיר לפיד. ודבר נוסף, תראו, על מה ההפגנה הזאת, אלדד? זה מאוד ברור. היו בחירות. ככל שידוע לי, השמאל הפסיד. זה לא נעים להפסיד. המשטרה הוציאה הודעה שהשמאל זה רשמי? השמאל הפסיד, אין. לא, מרץ בחוץ, מרב מיכאלי, 4 מנדטים. ההפגנה היא על זה שהם הפסידו. זה הכל. אוקיי, רגע, שנייה, תראו לי את הציוץ של... כפיים, כפיים, בבקשה. תראו לי את הציוץ של סמוטריץ', בבקשה. בשנה של ממשלת השמאל הקודמת, בשנה או בשונה, אני... בשנה של ממשלת השמאל הקודמת, הפגנו שוב ושוב. מעולם התקשורת המנותקת לא עשתה לנו בילדאפ של שבוע, לא פרצה בשידורים חיים, בקושי הזכרה ביופש את קיומן של ההפגנות לאחר מעשה ובהערכת חסר מכוונת. למרות זאת, הפלנו את הממשלה וניצחנו את הבחירות, העם איתנו, ומכוחו נבצע את הרפורמה במערכת המשפט. ידידיה. קודם כל, מותר להפגין, שילכו, שיפגינו, באמת, בשמחה רבה. אם יש קולות שאומרים לא לעצור אף אחד, זה דברים פשוטים וטריוויאליים. גם לא מכתזיות, כן? מיותר לי. מה? גם לא מכתזיות לכזאת קלות. אוקיי, אבל חכה להמשך הערב. יש כמה ערב, יש את ההפגנה, ואחרי זה יש את הפיזור שלה. אגב, גם בירושלים יש עכשיו הפגנה סוערת ליד בית הנשיא. אז דבר ראשון, אתה צריך לדעת שאפשר להפגין. אבל אני לא מזלזל בהפגנות האלה. אני עקבתי אחריהם כתושב בירושלים, כשכן של בלפור, וראיתי את התהליך, ועברתי מלראות כמה זה הזוי. זה נבנה שם בהדרגה, זה התחיל מאנשים מאוד קיצוניים, אז הצטרפו אליהם עוד ועוד אנשים, וראיתי איך זה משפיע על דעת הקהל. ואני מודאג מהפגנות בצירוף תקשורת וקמפיין, אני לא אדיש לדבר הזה.
אוקיי. יש לנו את אפרופו מה שאתה אומר שזה מסוכן, רביב דרוקר אמר לפני כמה ימים, הייתה לו הערכה שזה ייגמר בדם. בוא נראה את זה, בבקשה. זה הולך למלחמה, לרענה, זה לא, חבל לחפש את הזה, זה לא תהיה ועדה עכשיו. כנראה שיצטרך לקרות דברים מאוד רדיקליים, יכול להיות שישפך דם פשוט, עד שאנשים יסכימו לשבת סביב שולחן עגול ולהתחיל ללבן את הסוגיות. אני, כל הקרביים שלי זועקים שזה לא הוגן לעשות פה סימטריה, אבל אתה ביקשת שלא ניכנס לדיונים, אז לא ניכנס לדיונים של מי צודק, אבל אם אתה שואל אותי כהשקפה מפוקחת לאן זה הולך, זה הולך להתנגשות, זה שתי מכוניות שדוהרות ב-150 קמ"ש אחת מול השנייה, אין שום סיכוי כרגע לעצור. קפח, בבקשה. קודם כל, לגבי המספרים, זה כמו, מזכיר לי את הקורונה, את הגידול האקספוטנציאלי, אתה זוכר שהיינו קופצים כל פעם עם מקדם ההדבקה, ככה זה, אני עוקב אחרי ג'וש בריינר, אני רואה 5,000, 20,000, 40,000, 80,000, נהיה זה הרבה. עכשיו תראה, התקשורת, מה שדיברתם על התקשורת וההפגנות, זה בדיוק הסיפור, ומערכת המשפט, כלומר, המשולש הזה, הקשר הזה, בין שמאל, לבין מערכת משפט, לבין תקשורת, שאחד מזין את השני, אחד מהדהד את השני, אחד מייצר תיבת תעודה הרבה יותר גדולה מה שהיא, הרי בסוף, מספר המפתח זה 2,300,000 אנשים שהלכו להצביע בקלפי. תסתכלו גם מי עומד בראש ההפגנה. בוגי יעלון, אדם לא רלוונטי שאין לו פסיק אחוז תמיכה. יאיר גולן לא עבר אחוז חסימה. מרב מיכאלי, 4 מנדטים ביום טוב, אני מפרגן לה. לאנשים האלה, בסך הכל הם מפגינים על כל דבר שהיית עושה. היית מחר רוצה להכין ריבונות בגוש עציון, היית מחר רוצה להכין ריבונות בקעת הירדן, הם מפגינים לך על הכל. הם לא מקבלים את תוצאות הבחירות, הם אף פעם לא קיבלו את תוצאות הבחירות, על זה הבחירות, ואוי ואבוי, אמרת שהיו פה נבחרי ציבור שהציעו שזה מה שיהיה, מהימין, גם אמרנו להם פה דבר נוסף. אם אתם מתכוונים להשאיר את המצב כפי שהיה, עדיף שלא תעלו לשלטון. עליתם לשלטון מחובתכם לתפקד כפי ש... היה היום איזה דיווח של עמית סגל, שהוא צייץ בצאת השבת, שכבר יש, הוא דיווח מפי גורמים בימין, יש לנו את זה, חגי, שנכונים לפשרות, למסע ומתן, משהו בסגנון של לא הכל יהיה, לא כל תאוותנו בידינו, וגר זאב עם כבש, וכל מיני דברים. אני מניח, אבל רגע, אני מניח שלוין מלכתחילה הכניס ברפורמה הזאת מה שנקרא עצים, שהוא יוכל לרדת מהם. זה חלק מהטקטיקה. אגב, עושים את זה תמיד, בכל חוק מכניסים אותו נורא קשוח לכנסת, ואז... הנה, שנייה, אחרים בליכוד, הדיקטטורה המשפטית לא תימשך כשהייתה, אבל בהחלט נכונים לפשרות מסוימות בהליך החקיקה של רפורמת לוין. אני רק רוצה להגיד על זה משהו, שנייה, סליחה, רק לסיים. תקשיב, אין בן אדם בעולם ששילם פרוטקשן פעם אחת, אוקיי? מי שיכנה עכשיו לשמאל, אחרי הקמפיין התקשורתי, משפטי, לשכת עורכי הדין, יכנה לדבר הזה, לא יממש כלום 4 שנים. על כל דבר שהוא טיפונת חשוב, ייצאו האנשים האלה לרחובות, התקשורת תדליק אותם, וכולם ילכו על זה. אגב, מי שישבר עכשיו, נגמר. תודה, שנייה, אני קופץ להביב על מוטי קסטל. מוטי קסטל, עדכן אותנו, דווח לנו מה קורה, ספרת? אל תפריק שטויות, אם דמוקרטיה, אל תפריק. כן, הנה, אנחנו נמצאים כאן סמוך לכיכר הבימה. בכיכר עצמה צפוף, כמו שאתם יכולים לשמוע כאן, מפגינים כורזים נגד ערוץ 14. הפריעו קצת מקודם, ניסו לחסום לי את הדרך, אבל בשורה התחתונה אפשר לומר, ינון, שההפגנה פה די שקטה. יש פה אלפים רבים, לא יודע בדיוק את המספר להעריך, לדעתי, אבל רחוק מאוד מהמספרים שדיברתי עליהם. מקודם ראינו כאן כמובן גם דגלי פלסטין, אי אפשר להתעלם מזה, עשו כאן גם סבב עם דגלי פלסטין, ומה שאני הספקתי לשמוע ינון, זו את השופטת לשעבר, אלה פרוקצ'ה, שמדברת על הרס הדמוקרטיה, את אליעד שרגא מהתנועה לאיכות השלטון, שמדבר על כך שיש בני אור ובני החושך, על חורבן הבית השלישי, על הרס הדמוקרטיה, וקורא, אני לא יודע אם לשופטים או לנשיא המדינה, להכריז על בנימין נתניהו כלא כשיר, בן אדם שיש נגדו 3 כתבי אישום חמורים. בשורה התחתונה, ינון, כל מה שאנחנו מכירים פחות או יותר מהפגנות בלפור, ההפגנות הללו חזרו לכאן. כרגע ההפגנה הזו שקטה. לפי הקהל, לפי הערכה ששמעתי, יש כמה צועדים שמתכוונים לעשות פה צעדה ברחובות תל אביב. מה שאני כן יכול לומר לך, זה שבניגוד לדיבורים על מאות שוטרים שיבטיחו את האירוע, אני הסתובבתי בתוך הקהל עצמו במשך זמן רב, ניסיתי לפלס את דרכי, חשתי קצת לא מוגן, חיפשתי שוטר ולא ראיתי אפילו שוטר אחד לרפואה. אולי השוטרים מאבטחים פה את ההיקף. לא להפריע לי כרגע באמצע השיעור, בבקשה. תודה, כן, אז קצת התרחקנו. כמובן שאנחנו נהיה כאן ינון עד סוף הערב ונעדכן. כרגע ההפגנה הזו שקטה ונמשכת. יש אנשים עם צלחות נירוסטה על הראש? דמוקרטיה! דמוקרטיה!
יש אנשים, חזור שנית, ינון, אני מתקשה לשמוע, יש כאן כמה מפגינים שקורזים סביבנו. לא משנה, בסדר. מודי קסטל, תודה שהיית איתנו. תגיד לי, למה באת לכאן היום? הנה, הנה, הנה. למה באת לכאן? תן לו, למה לא? תן לו. כן, אני רוצה לשאול, למה באת לכאן? אני רוצה לשאול אותך, למה אתה מרגיש לא בטוח? למה אתה מרגיש מאוים? שאלה לי אליך, אם אתה מדבר על הרס הדמוקרטיה, הסכם הגז עם לבנון, מה דעתך עליו? שאלה שלי אליך. אתה לא רוצה לדבר? אני רוצה לדבר. בסדר, מוטי, תודה שדיברת איתנו. אלדד, בבקשה. אלדד, כן. תהיה רפורמה, הרפורמה תעבור, תהיה פשרה, תמיד בחקיקה אפשרה, גם בן גביר עשה פשרות בחוק המשטרה, זה בסדר גמור, זה מיועד מראש כדי שיהיו פשרות. טוב שאנשים יוצאים להפגין. ככל שאנשים ימשיכו את השיחה על דם ודם ומלחמת אזרחים וכל הקשקושים האלה שאנחנו שומעים, בעיקר מהגנרלים, כן, אני מצטער שאת המחנה הדמוקרטי, שאני חלק ממנו, מייצג את תכונת הצבאית, זה נראה כמו מרד הקצינים במצרים. אבל עוד חודשיים, שלושה, זה יהיה מאחורינו, כי החקיקה תעבור. שמעת מה אהוד ברק אמר הערב? אמור ביותר. בואו תקשיבו יחד איתנו, תשמעו, אהוד ברק דיבר עם עמית ובן, בבקשה. אהוד. טוב. כל מי ש... שנייה, יש לנו תקלה עם הסאונד. רצית להגיד עוד משהו? כן. הוא אמר שצריך מרי אזרחי, זה צו השעה וכו'. כן. כל גנרל, בית ראש הממשלה לשעבר, כל בן אדם ברמה הזאת, שאנשים מסתכלים עליו, הסיבה שיש כל כך הרבה אנשים פה, זה לא רק התקשורת. אנשים במשך שבועיים יושבים בסלון שלהם בבית, ומתוך הטלוויזיה יוצאים גנרלים, ואומרים מה, אין ברירה, צריך מלחמת אזרחים. אז הם באים לכיכר. בוא נשמע אותו.